שלום לכולם, קוראים לי ברק דואניאס, אני בוגר של המנטור מיינד הראשון עם טל לוי. אם חיפשתם מנטור בעולם השקעות הנדל"ן, טל הוא באמת הבחור שלכם, אני ממליץ עליו בחום. הגעתי למנטור מיינד עם טל אחרי שכבר עשיתי כמה קורסים בארץ, כבר הייתי מעורב בשבעה עסקאות, והגעתי לשם ואמרתי לעצמי, מה הוא כבר יכול לחדש לי? אז הוא חידש לי המון, הוא נתן לי זוויות ראייה נוספות ואת הטיפים שהוא הביא לי, אני משתמש בהם עד עכשיו בזרוע שוטפת, אני באמת ממליץ עליו בחום ושיהיה המון בהצלחה.